למה קרה? למה קרה? כי אתה עדיין נאחז לי בחיצוני. מה אתם מבינים? מה את מבינה? שבעיקרון אם הוא שואל את עצמו למה אני רוצה משהו ומגיע לתשובה שאני לא יודע, זה מה שאמור לשחרר אותו מה... אם הוא מגיע ל"אני רוצה את זה ואני לא יודע למה", אז זה לא שחרר אותו. אבל אם הוא מגיע ל"אני לא יודע למה אני רוצה את זה", אז שחרר אותו. יש בן אדם שאומר לא, זה שאני רוצה את זה בטוח, אני רק לא יודע למה. אבל איך זה... בדרך כלל אנשים מגיעים לזה, כן, תראה, אני באמת לא יודע למה אני רוצה את זה, אבל אני בטוח שאני רוצה את זה. נכון? תמיד גם. אני לא יודע למה, אני לא יודע למה, אבל אני יודע שאני רוצה את זה. אבל אני אומר, לא, אבל למה? למה אני, אם אני לא יודע למה, למה אני רוצה את זה? לא, כי אני חושב שאני יודע, אבל לא יודע להסביר. אז זה תשוקה. בן אדם אומר, תראה, אני יודע שאני רוצה את זה, אני אבל לא יודע להסביר למה אני רוצה את זה. זה לא שאני לא יודע, אני לא יודע להסביר למה אני רוצה את זה. אוקיי, שם עם עצמך, נעשה עם דוגרי, אבל למה באמת אני רוצה את זה? כאילו, מה העניין? כאילו, תחפור, פנימה, אתה תראה שאין שם שום דבר, שאתה סתם רוצה את זה. כן, כי זה איזושהי, עוד פעם, כביכול, זה במשחק החברתי. עוד פעם, אבל למה אכפת לך במשחק החברתי? למה, נכון, כאילו, באיזשהו, אז... אם אני חי בחברה, אבל עוד פעם, אני חוזר, זה אני, אני יכול להגיד שאני רוצה... אבל מה אכפת לך אם אתה חי בחברה? למה לא אכפת לך מבחינתך לשבת פה ולמות כמה? מה אכפת לך? אם אני רעב, מה אכפת לי לאכול? אותו דבר מה שאתה חייב. נכון, ו... סגור. נכון. נו, אבל עכשיו יודעים שזה לא אני כן אוכל. נו, אז מה הבעיה? לא, אז מה אתה שואל אותי? אתה שואל אותי, אז אל תאכל את זה או תאכל? אז הוא אומר לי, למה יש לך? אני שואל אותך, תקשיב, אני שואל אותך, אתה, מי אתה? אתה, מה אתה רוצה? פעם ששבת שם אמרנו שאתה הגעת להבנה שאתה לא רוצה. נכון? אתה אומר, מה שקורה קורה, אבל אני לא רוצה את זה, לי זה לא משנה, נכון? יש אחד שהם כאילו לא מעניין אותו, ויש אחד שעושה. אז שיפה, אבל כשאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? יש הרבה אני, יש הגוף שלי. אבל למי אתה מתכוון? אז הוא מפוצל. מי זה הוא? אני לא מצא לתפוס כלום, זה כל העניין. שאם אני, ולמה אני אומר לך שאני כולדות? כי אני באמת מנסה כאילו לתפוס משהו במנגנון הזה. אם אני נכנס יותר ואני מבין שאני לא יכול להיחס בכלום, כאילו, ובאיזשהו מקום אני כן, ובאיזשהו מקום אני לא, ואם אני נוגע אז אני נעלם משם, אבל באיזשהו מקום יש איזה משהו שכן בוחף אותי. ומה זה הדחף הזה? ומה זה הרצון הזה? ומה זה השורש הזה שבכלל כאילו עושה את הפעולה בכלל? כאילו, מי, למה? זה לא משנה, זה לא משנה מה אני אומר שזה, איך אני מגדיר אותו. יש משהו שעושה פיפס. למה הוא עושה? אבל מה אתה רוצה? אז מה זה עניינך? יש שם חללית, אתה חשוב לך איך מפעילים אותה? מה זה עניינך? מה אתה מתעניין בזה? תנסה להבין למה זה רע לך, למה זה מציק לך. אין לך מושג, למה זה מציק לך? כי אני לא מצליח לתפוס... אז מה הבעיה? מה הבעיה? שאם אני רעב, נכון, אני יכול להגיד לא רוצה לאכול, עד שאני אגבר ורעב ואין. נכון? אני יכול לאכול דבר לזה. זה מה שמציק לך? שנייה, אבל יש מישהו שיוכל. נו. אז אני יכול להגיד לעצמי רק שנייה, תעצור את האנשים. בסוף יהיה מישהו ש... נו. אני לא אצליח. אז מה הבעיה? אני לא מבין מה אתה רוצה. אז מה הבעיה? אני מנסה להבין מה... למה שאני לא ארצה עכשיו? אני אמרתי לך, אל תרצה. אני מנסה להבין, הוא מעלה בעיה. אני מנסה להבין מה הבעיה. עוד לא הבנתי מה הבעיה. הבעיה היא ככה. לא, תעצור. רגע, תעצור. הבנתי מה הבעיה. לא הבנתי מה הבעיה שלך. שלי? כן, יש סיפור. איך להתנהג? אני לא יודע אז בקטע הזה. אתה לא צריך להתנהג, כל פעם שאתה לא יודע מה לעשות, תתקשר, מה אתה אומר, תעשה. זאת אומרת, למה? רגע, לא, לא, תעצור. אתה באמת מציק לך שאתה לא יודע מה לעשות? תשאר אותו מה שהוא. אני אסביר לך איך אני מרגיש את החיים שלי. לא, לא, אני רוצה שתסביר לי מה הבעיה בזה. בסוף. מה? כל דבר אין שום בעיה בסופו של דבר. מגיע לשורש, אין בעיה. נכון. אז מה, אז מה, אבל נתת לעצמך את התשובה, כי אם אתה בשורש אין בעיה, אם אתה לא בשורש תמיד יש בעיה. זאת האמת, מה אתה רוצה שנעבוד עליך? אם אתה בשורש אין בעיה, ואם אתה לא בשורש תמיד יש בעיה כלשהי. כי תמיד יש חיסרון כלשהו. איך אני בוחר יכול להיות? איך אני יכול... אז אומר, מה שאני תופס מקומה בעניין הזה, שאני עכשיו... לפי מה שאתה רוצה. שנייה, אבל אני אגיד לך את האמת, אני אדבר עכשיו על הבעיה, תראה איפה.
בהתחלה שהגעתי לך לפה, אחרי שתיים, שתי שיעורים ככה, התחלתי להביא את הפרויקט של הדעת, והיה לי בעיה קונפליקט. תתקדם בסיפור. לא, אותו זמן שמתי, אני שם פס על הכל עד עכשיו, אני עושה מה שאני עושה כדרך אגב, כאילו. אבל אני לא לוקח את הכל, שום דבר לא נהיה לי כבד, הכל נהיה קל יותר. נו, אז? לא, פה אני נמצא, אין לי... טוב לך. מצוין. בסדר גמור. לא, זה מה שאני אומר, כאילו. אבל אין לי כוח להבין יותר מדי דברים, כאילו גם. אז אל תנסה להבין. שאלה, איך מגיעים לחוויה של השורש? כי אמרת שרק בחוויה של השורש הוא לא יחווה את הקונפליקט. השורש, השורש. איך מגיעים לא בשכל. השורש, יש דברים, בחוויה מגיעים ומגיעים בשכל, לבד זה יופי. אם תביני, תחווי. לא תביני, לא תחווי. אז ככה זה עובד, זה מחובר. עכשיו אני אסביר עוד פעם. אבל זה שיש אחד שלא רוצה כלום. ויש אחד שרוצה, ויש את הוא שמבחוץ. מה איתך? מה אתה? מה איתי? אני רוצה להסביר לך איפה אני נמצא. לא, מי זה הוא? הוא? מי אתה? אתה אף אחד מהם? ומי אתה? בסוף, מי אתה? בסוף? כן, בסוף, בסוף. שאתה אומר אני, למי אתה מתכוון בסוף? אני הוא המקיף הכי גדול של כלום. אז כמובן. אבל שנייה, אבל זה אני יכול לרשום לך. את זה אני לא חווה. אני יכול כאילו... למה אתה לא חווה? למה אתה לא חווה? כי אז... מי זה כזה יכול לעצור את שנייה? אבל מה עשינו לך? מה מישהו אחר? מה איתך? ואז אני עוצר, ואז נו... תקשיב, אתה יש לך בעיה, אתה סובל מדבר שנקרא מחלת האחדות. אתה מחפש להיות באחדות. אני מסביר לך שאתה צריך להיות בנפרדות. למה? כי אני אומר לך, תהיה בנפרדות. מי אתה? אתה המקיף הכי גדול, שר שם, שכח מה קורה פה. אתה אומר, לא, אבל אני באחדות. מה, אני אתכחש לעני הזה ולעני זה ולעני הזה? אבל כשאני עושה, אני עושה פעולות, נכון, אני עושה... אתה עושה טול, אתה אמרת לפני שיש את זה מישהו אחר. אבל אני אסביר לך איפה, ואני בא מכיוון אחר. אני אנסה להבין מי זה שעושה את הפעולות, ואם הוא עושה את הפעולות, למה הוא לא נמצא בפעולה ב-100%? הוא נמצא חצי-חצי, רגל אחד פה, רגל אחד שם. אני שואל... לא הולך עם שום דבר עד הסוף. זאת אומרת, אם קורה לי משהו, בסדר, טוב, כואב לי, אבל אני רואה גם... חלק שאומר, אם קורה לי, הוא מתכוון למישהו אחד, שהוא אומר, אני חושב, הוא מתכוון למישהו אחר, שאתה אומר, אני רוצה, אתה אומר, אני המקיף, אתה אומר, אני לא יודע, הוא יודע, כל פעם אני יודע. אבל מה אני שואל, קשה יותר, אני שואל לקבל תשובה. לא, אני מסביר לך, תקשיב. לא, זה גם גילוי יפה, כאילו, זה שיש לך כמה אני. אבל הוא גם לא החליט מי הוא. אני אמין לך, גם עושה. השאלה, איזה מי לא החליט מי הוא. כן, איזה מנה, איזה מעניין. כאילו, את מי שאלת מי הוא? שאני אומר לו, מי אתה? את מי שאלתי? תקשיב, אתה עכשיו שואל שאלה. זה אומר שיש ישות שחובה סוג של קונפליקט, בעיה, חיסרון, נכון? אז אני מסביר, מה? אז אני אומר לך, אם אתה בנפרדות, אין לזה פתרון. הפתרון איך? כי תמיד יהיה חיסרון כלשהו. הדרך היחידה להתחמק מכל החסרונות, זה לזה שאתה מגיע למקום שאין בו חיסרון. מה זה, איך יכול להיות דבר שאין בו חיסרון? אם אין הפרדה בין דבר להיפוכו, אין חיסרון. אז איך אני מבין שאין חיסרון, אני בא לנפרדות ואני פועל כי אין חיסרון. אין לי תשומה. תקשיב שנייה את הקו חשיבה. תקשיב, תקשיב שנייה. אם אתה, אם אתה, אני לא אומר עם השכל שלך, אני לא אומר עם התודעה שלך, אני לא אומר עם אני הגדול שלך, אם אתה, אתה תחליט מי אתה. אבל אם אתה, אתה בסוף, שאתה אומר אני, כשאתה מתכוון למישהו, אם אתה, מזדהה עם המחשבה שאומרת שזה שונה מזה, תמיד משהו יהיה חסר לך. כי אם זה שונה מזה, תמיד משהו חסר. תמיד יש איזו בעיה, שאלה, ספק, משהו. אני אומר לך, שאם אתה, הישות שמזדהה שאומרת זה שונה מזה, אם הישות הזאת תתבונן לתוכה מספיק עמוק, אתה תגיע למקום שאין הבדל בין הדברים. למה? כי אתה לא תדע להבדיל. אמרתי, תהיה כנה עם עצמך, תשאל לעצמך, אני רוצה, תגיד לעצמך, אני רוצה קודם כל להיות בטוח במשהו באופן מוחלט. אתה תראה שאין כזה. ואם אתה באמת, אם אתה באמת תראה שאין שום דבר ששונה אחד מהשני באופן מוחלט, זה עצמו יביא אותך לחוויה של האחד. מה את מבינה? אין פטנט אחר, אין מה לעשות. רגע, מה את מבינה? שימו... מה אמרנו? מה את חושבת? הוא אומר שהוא מסתבך עם שאלות. מה את מציעה? שהוא גם צריך לדעת מי הוא, אם הוא מזדהה עם זה. אוקיי, ומה אני טוען?
נו, מי רוצה להסביר? זה לא מסובך. זה לא מסובך בראש, אבל זה לא מסובך. הוא מגיע לדלת ביר, הוא אין פה שאלה. אפשר להגיד פה... אם אתה תתבונן לתוכך, אתה תתאפס. אין פה שאלה בכלל. זה מה שאני מציע, אני לא מכיר, אני לא מכיר משהו אחר. אני לא מכיר, מה לעשות, לא מכיר. אם תכיר, תספר, אני אמכור את זה. זה אותו דבר, כמו שקרה במה, אני הולכת לים, ואני יכול כאילו להיכנס לאיזשהו, כאילו, לעת שמסתם במה, ואז אין לי שום בעיה, אני מתנתק... בוא נניח שאתה אלוהים. שנייה. בוא נראה איזשהו בעיה, ואז אני מתנתק מהכל, ואז הכל בסדר, אבל אני לא יכול להיות במקום הזה כל הזמן. מי זה אני לא יכול להיות? מי זה אני לא יכול להיות? מי זה אני הזה? אני אגיד לך איפה פה הפספוס שלי, כאילו מה פה העקב אכילס מה שנקרא? שכל מה שאני עושה בגדול, אני מבין שזה ממשי וזה לא ממשי. ואני לא מצליח, כאילו, זאת אומרת, להחליט כמה זה ממשי וכמה זה לא ממשי. כאילו, זאת אומרת, אם זה טוב לי, אז אני ממשי, זה טיפה מעיק עליי, אז אני אומר, זה לא ממשי. ולמה אתה לא מה אתה אומר, אבל מה האמת? אין אמת. לא, אל תעשה את זה. אין אמת. אין אמת. בתפיסה שלי, אין אמת. אין אמת. אתה בטוח שאין אמת. אולי האמת המקיף הראשון, אתה בטוח שהוא כלום, ואני כלום, אז אין אמת. מה אנחנו מדברים? תקשיב, אתה בטוח שאין אמת. תגיד שכן. אולי. לא, תגיד שכן, מה אכפת לך? כן. אוקיי, אם אתה בטוח שאין אמת, אז למה אתה שואל? אני לא מצליח כאילו... אבל אמרת שאתה בטוח שאין תשובה. אם אין תשובה מוחלטת, אז למה אתה שואל כל הזמן? שיש לי חוסר נחת. אם אתה בטוח שאין תשובה לשאלה, אז למה אתה שואל? אני יודע. מה? אני שם לדוגמה, אני שואל אותך. לא, אתה אומר לי, הוא רוצה שאני אתן לתשובה מוחלטת אם זה... לא, אני לא שואל את זה, אני יודע שאין תשובה, אבל סתם הכל. אתה יודע שאין, למה אתה שואל? אבל אני מגיע לך, אני שואל. כי אני צריך לפתוח דלת, שהיא לא נפתחת. אני פה כדי לשכנע אותך שתפסיק לשאול. אני אסביר עוד משהו, אני אסביר עוד משהו. נגיד שאתה אלוהים, ואתה קם הבוקר ואתה שואל את עצמך, למה אני חי? עכשיו, אתה לא יכול למצוא תשובה לשאלה הזאת, כי אתה תמיד חי בעיקרון. למה דווקא? בדימוי, כן? בדימוי. כי אם אתה תמיד קיים, אתה שואל את עצמך, למה אני קיים? מה המשמעות שאני קיים? אין תשובה לזה, כי אתה תמיד קיים. אתה כאילו, כדי להגיד, כדי לשאול את עצמך למה אני קיים, אתה כאילו צריך לצאת מהקיים של עצמך, ולבדוק רגע יתרון חיסרון. אבל אם אתה תמיד קיים, אז מה שאני שואל, למה אני קיים? אני שואל למה אני קיים. אתה כאילו אומר לי. אני אבין את זה. תראי. רגע, מה שאני בא להגיד זה אותו דבר. אתה נמצא בנפרדות. אני רוצה שאני אבין משהו. זאת אומרת, אם אני קם בבוקר, למה קמתי ככה? למה אני בוחר את זה? ככה. למה אני הולך לעבודה? ככה. למה הסתכלתי? ככה. מה יש לי כאילו? כאילו, אני כדור סנוקר, שאיבו לו מכה, מתגלגל, ואומר ככה, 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 ככה. מה זה משנה? אני לא מסכים, רגע, אני לא מסכים. זה נכון חלקי. אם אני אגיע למצב שעכשיו רגע... זה נכון חלקי. כן, בסדר, כן, בסדר, מה המצב? אם אתה, אם אתה... לא, אז זה מה הפריע לי בסיפור, שהוא בסוף הזדהה עם זה שהוא כדור סנוקר. לא, כי בסוף הוא הזדהה עם הצמצום. לא, לא. הוא היה חובד שלו. לא, רגע, לא, לא, אולי כנית, לא, שנייה. הוא יכל להגיד ככה, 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 אבל בסוף אמר, ואני כדור סנוקר, אם הוא הזדהה עם הישות שבתוך החלום. כן, כי אם אתה לא יודע שום דבר, אז אולי אתה אלוהים שדוחף את הכדור סנוקר, למה בחר דווקא לזדות עם הכדור? אני לא מבין זה שאני יודע הרבה דברים, אבל אני לא יודע כלום. תקשיב, בוא נלך לשורש של העניין.